הרב מאיר אליהו שליטא דיבר על מלכות ישמעאל, שתשלוט בעולם, דיבר זוהר, על המצב של בית המקדש השני שהוא אף אחד לא האמין שהוא חרב, הוא נחרב. תשעה באב, זמן טוב להתבונן ולבדוק. אז קודם כל אנחנו לא נמצאים בשלב שעוד לא בנינו בית המקדש. אנחנו מתעדנים, רוצים, קמנו, עם ישראל הגיע לארץ, קיבוץ גלויות, ושם השם אלוהיך את שבותיך. אז אנחנו לא הגענו, אמרנו שהגענו לגאולה השלמה, צריך בעזרת השם לבנות את זה בית המקדש, ואז אולי לחשוש מה יהיה אחרי זה, אם הוא יבחרב או לא, אז קודם כל שנבנה. אז עכשיו, כתוב, בנביאים, נכון יהיה הר בית השם באחרית הימים, שהר בית השם יהיה בראש הערים באחרית הימים, שבאחרית הימים יהיה בית מקדש לכל העמים, אז אנחנו צריכים לשאוף לזה, צריכים לקוות לזה. אם אנחנו כבר הגענו לארץ, רואים שקדוש ברוך הוא קיבל את עם ישראל, כמו שהוא אמר, ששב השם הולך את שבותיך ועשה איתך מכתבי נשרים, אז גם בעזרת השם בית המקדש שבהם. מלכות ישמעאל, האם היא תשלוט? כתוב בזוהר, שתשעה חודשים עתיד לשלוט. מתי זה אמור להיות? כשעם ישראל יהיה בארץ? אז אנחנו יודעים שכבר ישמעאל עלו, האסלאם שלטו בארץ 100 שנה, מצלח הדין. אז כלומר, זה שכתוב שמלכות ישמעאל תתפשט, התפשטה בעולם, מלכות אדום התפשטה. אז מלכות ישמעאל ירדה, האסלאם ירד, האימפריה העות'מאנית, המלכות אדום, רומי כבר היא נמצאת עדיין, ארצות הברית, אבל הדברים, ברוך השם, התקדמו לטובה. אז מה בעצם השאיפה? אנחנו גם מלחמת גוג ומגוג, שכל הגויים יבואו ולהילחם. וכתוב, התגדלתי והתקדשתי בזמן בנבואת יחזקאל, שהוא מתנבר על גוג ומגוג. מה זה התגדלתי והתקדשתי? הקדוש ברוך הוא התגדל, שמו התגדל והתקדש בעולם. כלומר, שכל העמים ידעו את השם. כל העמים יכירו וידעו כי השם הוא האלוהים. והשם למלך על כל הארץ. אז מה, איך זה יהיה? אם עכשיו יהיה פה רעידת אדמה, יהיה פה הרוגים, אז מה, איפה יראו את השם? איך מודיעים לעולם את שם השם? על ידי הועיל משה בר את התורה, בער היטב. על ידי לימוד, על ידי הסבר, על ידי אותות מופתים שמקרבים אותם להבין את כל הבריאה, את כל ההתקדמות של הבריאה, את כל האחרית הבריאה. ככה מודיעים את שם השם בעולם. ולכן אנחנו גם יודעים שכתוב שלא למענכם אני עושה, כי למען שמי הגדול. הקדוש ברוך הוא אומר. שזה לא תלוי גם בתשובה הרבה פעמים, זה תוכנית אלוקית מסודרת, ככה יהיה. לכן, אנחנו לא צריכים, אדרבה, אני לא חושב שזה לא מדויק להגיד שפתאום הכל יתפרק, והכל יהיה רע, להפך. כתוב, אם אנחנו מתבוננים בנביאים, אז כמו שבזמן, לפני דוד המלך היה פלגש בגבעה, והיה מלחמות, ואז דוד המלך בא וקיבץ את השבטים, ועשה שלום בין השבטים, ונלחם בעמים, ואז שלמה המלך בנה את המקדש, כך גם היום. אנחנו באנו לארץ, ביססנו את האחיזה פה, נלחמנו בעמים, אז מה נשאר? לקרב את, לעשות עוד שלום בתוך עם ישראל, בתוך העמים, ולהודיע את שם השם בעולם. אז בעזרת השם שנזכה.